מה? זה עד כדי כך בעייתי? מי אתה? לא, לא בקופה, זה עד כדי כך בעייתי. אתה לא בשביל קופה, אני עכשיו שאלתי אותך כמה זה 10 כפול 8, אתה לא יודע להגיד לי. 10 כפול 8? כן? אתה רואה, אתה חושב, מה, אתה הלקוח יחכה? כמה זה 10 כפול 8? אני שואל אותך, אתה שואל. כמה זה? תגיד לי אתה. אה? תגיד לי אתה. 80. 80, לא אמרתי. ו8 כפול 10. 8 פעמים 10, כמה? 10 כפול... 8 פעמים... כן, 8 פעמים 10. 8 כפול 10. 800. יופי.